אברסייד זה סטארט-אפ, ספין-אוף שיצא מאליביט לפני איזה 3 שנים, שמפתח משקפי מציאות מדומה. היום עובדים ב-30 אנשים, בצמיחה כל הזמן, ובעצם זה קמה אחרי תהליך הנבטה מאוד ארוך, שהיה בתוך אלביט בחטיבת הקסדות שמתעסקת בטכנולוגיה. המוצר שאנחנו מפתחים הוא בעצם משקפי מציאות רבודה, שמכוון כרגע בעיקר לשוק ספורט קסדה, או בעיקר רכיבת אופניים. משקפיים שבעצם מערכת שלמה. יש לך משקף, משקפי שמש, יחסית קטנים, קלים, סקסיים, עם עולם ומלואו בפנים, עם טלפון כמעט חכם מלא בפנים, עם מערכת הפעלה אנדרואיד, עם כל הסנסורים שיש בטלפון, אם זה ג'יירואים ואקסלרומטרים ו-GPS ומצלמה, ורמקולים ומיקרופונים ובלוטוס ווי-פיי, הכל מהכל. אנחנו עושים הרבה מאוד מחקר ופיתוח בעזרת מטלאב ומטלאב קודר, בעצם זה שני הכלים העיקריים שאנחנו עובדים איתם, מנושא של כל מיני דברים בהקשר של עיבוד תמונה וויז'ן, כל מה שקשור לניתוח סנסורים, מ-GPS וסנסורים אינרציאליים, חישוב קו ראייה וכל מה שאפשר לעשות על ניתוח הספורטאי. אנחנו כמובן מפתחים ומנתחים את הכל במטלאב, ואנחנו בעצם חלק גדול מהאלגוריתמים גם מעבירים ישירות לקוד C באמצעות מטלאב קודר, ובצורה מאוד מהירה ונוחה מעבירים קוד מפיתוח במטלאב ישירות למערכת אמבדד על מיקרוקונטרולר, בזמן כמעט אפס ובסייקלים מאוד מאוד קצרים, ממש מאפשר לנו להתקדם בצורה מאוד מאוד מהירה עם מעט מאוד זמן לבזבז על עבודה שחורה של קידוד לצורך העניין. פשוט מאפשר לעבור משלב ה-PC שלך לטארגט, שעוד פעם במקרה שלנו זה ממש משקפיים קטנים עם מעבד קטן בפנים, כמעט באפס זמן. לא צריך לעשות שלב עברה ידנית ממטלאב לשפה אחרת, אלא פשוט עובר ידנית ברגע שקצת לומדים לעבוד עם זה, מאוד נוח ומאוד יעיל. התחזית מדברת על זה שאתה תצא, שהמשקפי מציאות רבודה יהיו מספיק קלים ונוחים וסקסיים, שפשוט כל אחד יצא מהבית, ישים את המשקפיים שלו, אם הם אופטיים, אם הם לא אופטיים, זה לא משנה, ישים את המשקפיים, יצא החוצה, וכמו שהולכים עם משקפי שמש, ברגע שיהיה משהו רלוונטי לאינטראקציה מולו, עם שיחת טלפונים, SMS או וואטסאפ, או כל אינפורמציות שרצה לעשות, פשוט הכל יהיה בעזרת המשקפיים, הכל יהיה מוקרן על המשקפיים, ולחוכמה זה איך המשקפיים האלה לא סתם יפתיז אותך באינפורמציה, אלא כשאתה תרצה, אם יתנו לך את האינפורמציה למסעדה הקרובה, כשאתה תרצה, אם יתנו לך את האינפורמציה למהירות שאתה נוהג בה או רוכב בה, או לתת לך את המפה הרלוונטית,